פה ברור עולם השאיר לנו איזה טעימה מבית המקדש. מה הוא השאיר לנו? את הכותל המערבי. הנה זה עומד אחר כותלנו משגיח מן החלונות מציץ מן החרקים. בית המקדש, כותל המערבי, לא יחרב לעולם. מובטח, הקדוש ברוך הוא הבטיח, זה לא יחרב לעולם. אין, אף אחד לא יכול להחריב אותו. אי אפשר להחריב את הכותל המערבי. ואני רבותיי זוכר, ועוד ילד, היה פעם עיתון במחנה, אני לא יודע אם עדיין הוא קיים. אני, היה לנו ספר, היה כזה ספר, כזה עובי, אולי הוא בבית של אבא שלי, השם ישמור אותו, של במחנה. היה שם תמונות של עיתון במחנה, שבמלחמת ששת הימים שהם צעקו הכותל בידינו, עמדו שם חיילים. עומדים ליד הכותל בפעם הראשונה אחרי הכיבוש, מנשקים את האבנים, כי רצו עבדיך את אבניה ואת העפרה יחוננו, מנשקים את הכותל ובוכים דמעות, נשפך להם כמו מים, לא מפסיק. שואלים את אותם חיילים, חבר'ה, מה אתם בוכים? למי היו החיילים האלה? הם העידו על עצמם, קיבוצניקים שלא שומרים אפילו כיפור, אוכלים כל מה שזז, ואם זה לא זז מזיזים ואוכלים. לא מכירים כלום, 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 שום קשר לדעת, כלום. אתם יודעים מה זה? אפס. אומרים להם, למה אתה בוכה? מה לך ולכותל? הוא אומר, תראה, לתת לך הסבר רגיוני, אין לי, לא מבין. אבל וואלה, איך שבאתי לפה, שמתי את הראש על האבנים, בוכה. קשר של הבן אדם עם הבורא יתברך. יש חיבור במקום הזה.